המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. היום בתוכנית, וירוס הקורונה הסיני משתולל. בינתיים במשרד הבריאות מתקשים מאוד להיערך לאתגר. בריטניה עוזבת את האיחוד האירופי. בוריס ג'ונסון מקבל את מבוקשו. הישראלים מגלים כמה זול, כמה משתלם להזמין מוצרי צריכה קטנים באמזון. ישראל שומרת על דירוג האשראי הגבוה, למרות חוסר הוודאות הפוליטי. וגם ברכות לחיילת הצעירה נועה קירל. אנחנו נשאל בכל רם, מי היה צריך את הפסטיבל הזה, ומי צריך בכלל בצהל את הכוכבת הצעירה. המדד בערוץ כנסת, הנה אנחנו מתחילים. ביולוגי ועל משרד הבריאות ליצור מפעל שיפתח חיסון לנגיף הזה וגם קידום של נוגדנים. יכול להיות שגם בעניין הזה, אם נעבוד מספיק מהר, עם התקצוב הראוי ועם האנשים המוכשרים שיש לנו, גם כאן ישראל תקדים את העולם. כזה הוא ראש הממשלה, הוא הורה למכון הביולוגי למצוא פתרון לנגיף הקורונה, לא בטוח שזה יצליח להם בטיימינג הנוכחי. אנחנו אומרים שלום לשניים, שלום לחבר הכנסת יעקב מרגי משס. שלום לך לכל הצופים. שלום לעיתונאי, אומרים אילמן מכלכליסט. שלום. חבר הכנסת מרגי, אני מתחיל איתך. ראינו ברחבי העולם נגיף הקורונה מתפשט, פותחים מגירה, מוצאים תוכנית מגירה, מתחילים בדיקות, מיון בשדות התעופה במעברי הגבול. בישראל זה לקח 10 ימים. וגם עכשיו, אתה יודע, נכנסים פה אנשים, לא באמת מבררים, לא באמת יודעים, נדמה שיש פה שני מצבים, או שעננות או ועדת חקירה. תראה, אין ספק שכולם יודעים שמדינת ישראל יודעת לעבוד, או ממשלת ישראל יודעת לעבוד בחירום, במצב מצוין. אני מקווה שלא נהיה במצב חירום בגלל הקורונה, אבל צריך להסתכל על זה גם מצד אחד. הבעלה העולמית מצד אחד, מצד שני אתה רואה הערכות. למרות זאת, אני חושב שמדינת ישראל נערכת, לא בהיסטריה. אני לא הייתי רוצה שעכשיו נפתח בתי חולים ונקים בתי חולים מיוחדים וחדרי בידוד מיוחדים. אנחנו, אני חושב שמערכת הבריאות, קודם כל, אמצעי הזהירות שננקטו, די מספקים. באומץ רב, החזרנו תיירים מסין, למרות שזה יכל לעורר ועורר כעסים וזה. משרד הבריאות ישר עשה את הישיבות שלו, הממשלה נדרשה לכך, אני חושב שזה בשלב הזה. אבל במשך קרוב 10 ימים, בכל נמלי התעופה המרכזיים בעולם, כבר בדקו חום וכבר ראו מאיפה אנשים באים. בישראל, רק בשישי האחרון, בשדה התעופה בן גוריון, התחילו עם מה שמזכיר איזושהי בדיקה. ואם היינו עושים, אני לא רוצה להיות סנגור, אני חושב שקודם כל צעדי זהירות ומנע צריכים להיות. אני חושב ש... גם מדינת ישראל, גם מערכת הבריאות, חיכו לראות אם זה שורד את השבוע, שבועיים. כי כל וירוס צריך לראות. ברגע שזה התפתח לכלל מגפה, ולא שבסין זה הולך, מספר החולים הולך וגדל. וסין עצמה נקטה בצעדים, מי שמדווח מסין מדווח על הרי רפאים שלמי. אני חושב שמדינת ישראל ברגע שחסמה את הגבולות, וקבעה מדיניות של בידוד, ו... מי נכנס, מי לא נכנס, ומי שחזר מסין, מה צורת ההתנהלות, אני חושב שאלה צעדי המנע המתבקשים בשלב הזה. כן. אומרים אילמן, דיברתי עם דוד אבוטבול, הוא יושב ראש ועד העובדים במעבר הגבול באלנבי, ושם נכנסים 3,000, 4,000 עובדים סינים כל חודש, מפני שהם נוחתים באמן, והם נכנסים דרך מעבר קרקעי לישראל. אתה יודע, הוא צחק כששאלתי אותו, הוא אמר, אין כפפות, אין מסכות, אני לא יודע מאיפה האנשים האלה מגיעים בכלל. שמע, אנחנו רואים פה את חלק מחוליי הישראבלוף. לגמרי, תראה... אני חייב להגיד שהפן החיובי הוא שלפחות לא ישר רצו למראית עין. למשל, בדיקות החום האלה בשדות התעופה, הם הרבה פעמים, הם בדיוק הבלוף הזה שרק נראה. לפחות לא התיימרו לעשות משהו, אבל אין ספק שאתה רואה פה, אוקיי, אז נתב"ג עכשיו נערך לזה, אבל מעברי הגבול של כל העובדים הזרים לא באמת נערכו לזה. ובאופן כללי, גם לבטל טיסות מסין, כשאפשר לעשות פשוט מסלול עוקף מכל מקום אחר בעולם היום, זה גם לא בהכרח הדבר שיפתור את הבעיה, אולי טיפה יכול למזער אותה. אני חושב שהנחת העבודה צריכה להיות שהווירוס יגיע לכאן, ושאלה איך נערכים במידה והוא מגיע לכאן. אנחנו מכירים קצת את התרומה של התקשורת לתוך השיח הזה, אבל צריך להגיד, הרי בחולה או בחולה הראשונים, העסק הזה ייכנס לאטרף, כי ככה עובדים בישראל. זאת אומרת, כמו שהזכרתי קודם בשאלה לחבר הכנסת מרגי, זה שעננות, זה איזושהי תחושה כזאת שהגויים משתוללים שם, ואז כשזה נוחת לפתחנו, מתחילים לשאול מי אחראי ומתחילים לגייס את חיל הרפואה. תראה, במכוון, ככל הנראה, הממשלה לא רוצה לייצר יותר מדי
מצג של התעסקות בזה. כי באמת, כמו שאתה אומר, הממשלה תתעסק בזה X, התקשורת תכפיל את זה פי 10 וכן הלאה. ולהסתרק הזאת יש מחיר, יש מחיר כלכלי, יש מחיר ציבורי, ולא בהכרח אנחנו עדיין שם. לצורך העניין, הסארס פחות או יותר עבר מעצמו, כי הווירוס עצמו לא היה כל כך עמיד וכל כך חזק. האם זה יגיע לכאן? יכול מאוד להיות שכן. מה המחיר, מה המשמעות שזה יגיע לכאן? אנחנו עוד לא יודעים. אתה לא רוצה לשתק את המשק בהכרח. עכשיו, שוב, יכול מאוד להיות שכן כדאי להערך קצת יותר, וגם להכין אותנו קצת יותר, מה לעשות במידה וזה יגיע לכאן. אתם יודעים, אני רואה את הדיווחים שמגיעים משדה התעופה, אז כמו שאומרי ציין, כשמישהו מגיע מסין, אומרים לו איך וכמה, ובודקים עם הלייזר וכו' וכו', וכשמישהו מגיע מאיסטנבול, אומרים, הוא הגיע מטורקיה, השאלה היא מאיפה הוא הגיע לאיסטנבול, השאלה היא מאיפה הגיעו הקונקשן. אני חושב ששואלים אם בשבועיים האחרונים היית בסין. אני חושב כך, שמעתי לפחות מהסקירות, אני לא מאמין שזה עובר ככה. אני לא יודע, לפחות מבני משפחה שהגיעו ונחתו, איש לא שאל אותם, אבל כן, אולי כדאי להכניס למסלול הירוק ולמסלול האדום של המכס, גם מסלול אחד נוסף. אנחנו ברשותכם לנושא הבא. כן, אלה האירועים, אירועי הברקזיט בבריטניה בסוף השבוע האחרון. אומרי, נייג'ל פראג', בוריס ג'ונסון, הם מקבלים את מבוקשם. בריטניה, אחרי קרוב ליובל שנים, מתנתקת מהאיחוד האירופי. עכשיו נותר, האם בוג'ו יצליח to make Britain great again? תראה, זה נכון שהם התנתקו באופן רשמי, אבל בפועל לא באמת היה ברקזיט. כי אנחנו עוד לא נחתמו הסכמים, אנחנו לא יודעים מה יקרה בין בריטניה לבין שאר האיחוד, וזה בעצם השאלה הגדולה והחשובה. לכן, אי אפשר עדיין למחוא כפיים, כי יכול להיות שההשלכות של זה יהיו באמת חמורות לבריטניה ולא טובות לבריטניה, ואולי גם כתוצאה עם איזשהו אפקט נוסף, ויכול להיות שכמו שהם מבטיחים וזה, הכל יהיה לטוב. בריטניה תהיה great again, כמו שאתה אומר. עכשיו, בריטניה תמיד הייתה קצת ילד חורג, כי היא מוניטרית, היה לה את המטבע משלה, היא לא השתמשה ביורו. אנחנו זוכרים עוד, אתה יודע, את דגול, שהתנגד בכלל להצטרפות של בריטניה, מפני שהוא אמר, הם לא כמונו. השאלה היא, אם ההתנתקות הזאת מסכנת את האיחוד האירופי, או שאנחנו אומרים, רגע, האיחוד האירופי הוא חזק, ראינו משברים לא מעטים כלכליים, הוא חזק והוא יכול לאכול את הבעת אי האמון של הבריטים ב-EU. אני חושב שיש שתי שאלות שצריכות להישאל. האחת היא מה באמת יהיה ההסכם בין בריטניה לאיחוד האירופי, והשנייה היא, האם יהיה לזה איזשהו אפקט על אירופה, שאנחנו צריכים לזכור שגם שם הלאומיות מתחזקת, והעידן של אנגלה מרקל עומד להסתיים, שהיא הדבק המרכזי אולי של האיחוד היום. עכשיו, אם בעקבות העזיבה הזאת וההסכמים שיחתמו עם בריטניה, אנחנו נראה אולי קצת עוד היחלשות ואולי עוד מדינות שירצו לצאת או לצאת חלקית, אז אולי באמת אנחנו נראה את האיחוד נחלש משמעותית. כן. חבר הכנסת מרגי, אנחנו ראינו את זה אצל דונלד טראמפ, אנחנו רואים את זה אצל בוריס ג'ונסון. הרעיון הזה שאתה אומר, אני מחזיר גאווה, אני מחזיר צבע לחיים של התעשייה שלי, לא עוד מפעלים שעוברים לסין ולייצר ברומניה ולייצר במדינות אחרות, אני מקשר מאוד בין גאווה לאומית ובין הכלכלה המקומית. לגלובליזציה יש צדדים חיוביים, גם צדדים שהם שליליים במובן הזה שאני טוען, אני בכלכלה טוען, אם יש לך אחריות, סמכות הולכת עם אחריות. והתחושה שלי שבריטניה כמעצמה אירופית, אחת המעצמות האירופיות, הרגישה שהיא נושאת באחריות כבדה לדברים שלא תמיד יהיה לה שליטה. קח את ה-DNA הבריטי עם הגאווה והלאומיות, תשלב את זה ביחד. הערכתי עוד משבר אחד, כמו שהיה ביוון, משבר כלכלי של אחת השותפות באיחוד, זה לא הסתיים בבריטניה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על משאל על, על רפרנדום שאישר את הברקזיט והיקה את כל ההנהגה הפוליטית הבריטית בתדמה, דיוויד קמרון לא האמין שמישהו כמו נייג'ל פראג' יצליח להעביר את הדבר הזה. אנחנו רואים גם קצת את הסכנות של משאל העם, שפתאום איזה שיח יותר פופוליסטי, ואחרי זה אתה צריך לשאת בתוצאות. נכון.
מי שהולך למשל עם צריך לקחת בחשבון שהצורת הבאה של העם שלו, ואם זהו רצונו, וקמפיין זה קמפיין, ויכול להיות השלכות ששם באומץ קיבלו את זה, ראשי ממשלות התפטרו. כן. לא יודע במקומות אחרים, ניקח אצלנו אם זה היה קורה, אבל... אצלנו אנחנו יודעים שראשי ממשלה לא מתפטרים על כלום, את זה כבר למדנו פה. טוב, אנחנו, זה הנושא הבא. ישראל משמרת את דירוג האשראי הגבוה שלה. אומרים מילמן, אנחנו מדברים הרבה על כהונה מאוד בעייתית של משה כחלון, כשהוא מסיים אותה עם שנה מאוד מאוד גירעונית. אנחנו עדיין מחכים לדוח מבקר המדינה על מה שבישלו שם בדצמבר 18. אנגלמן בינתיים מסדר שם קצת המספרים מחדש. אבל אז באות חברות דירוג האשראי ואומרות, תשמעו, למרות שלוש מערכות בחירות בשנה, למרות גירעון, למרות שאנחנו רואים הרבה סימנים מדהיגים, גם בצמיחה, גם בגבייה, גם בהכנסות, תקשיבו, אנחנו משמרים את דירוג האשראי. תראה, אז קודם כל, אנחנו רואים את זה שהם משמרים את דירוג האשראי ומאמינים שהוא לא ירד כחדשות טובות, שזה כבר אמירה שהיא טיפה מבאסת. זה שמצבנו לא מדרדר זה טוב, אוקיי, אנחנו צריכים לשאוף במצב כזה שהצמיחה הגבוהה, התעסוקה הגבוהה, צריכים לשאוף דווקא לעלות בדירוג. את זה רגע נשים בצד. עכשיו, השאלה פה היא באמת על מה הם מתבססים. הם במידה רבה להבנתי מקריאה של הדוח שלהם מתבססים על ההיסטוריה של ישראל. נכון, היה לנו כבר גירעונות גבוהים יותר, וידענו להוריד אותם. ישראל ידעה להתמודד עם משברים, עם אירועים צבאיים שעלו לנו הרבה כסף, והמשק תמיד יודע לספוג אותם בסופו של דבר. מהקשר לנושא הראשון, לנגיף, גם מאוד יכול להיות שאתה בצמיחה בעקבות הנגיף, תתכזז ברבעון שאחרי, כי בסוף אם לא קנית היום מדיח כלים, אתה תקנה מחר כנראה, כשהיבוא ייפתח כן. שוב. אבל אני חושב שהם לא לוקחים פה, הם לא מסתכלים על התמונה בהכרח. נתוני המקרו, אתה יודע, חוב תוצר, אבטלה, אלה נתונים טובים באופן כמעט היסטורי. תראה, עם כל הכבוד לאותם אנליסטים, ויש לי כבוד לאותם אנליסטים, אני מרבה לצטט אותם, אני חושב שהם לא עד הסוף מבינים את גודל, את עומק הפלונטר הפוליטי בישראל. הם אומרים, אנחנו מאמינים שהממשלה הבאה, ולא משנה מי יישב בממשלה הבאה, הם כבר ידאגו שהגירעון יהיה נמוך. עכשיו, צריך להגיד, כדי שהגירעון באמת ישמור על החוב תוצר, שישמור על אותו דירוג, צריך להגיע ל-2.5%. אנחנו כרגע ב-3.7%, אנחנו נהיה קצת פחות בגלל שאין תקציב למדינה, אנחנו מתבססים על תקציב של שנה שעברה, כולם מדקים את החגורות לא בצורה חכמה מדי, פשוט אסור להוציא, ובפועל הגירעון קצת ירד. אבל בפועל, ההוצאות של הממשלה צריכות להיות גבוהות יותר, ויהיו גבוהות יותר ברגע שתהיה ממשלה. וכבר לפי מה שראש הממשלה אומר, הגירעון הבא יהיה עם ראש הממשלה הנוכחי, יהיה גם ראש הממשלה הבא, הוא יהיה 3.3%. קשה לי לראות כן? איך באמת החוב ירד בצורה הזאת, ואיך בטווח הארוך גם הדירוג ישמר. ואנחנו רוצים לעסוק עוד בנושא הזה. מי שתעזור לנו בעניין הזה, עורכת התוכנית, סוניה גורודסקי. חברת דירוג האשראי הבינלאומית הגדולה בעולם, S&P, הותירה את דירוג האשראי של ישראל ללא שינויים תחזית יציבה. ההחלטה הפתיעה רבים. הציפייה הייתה כי לאור הטלטלה הפוליטית והגירעון המתרחב, דירוג האשראי של ישראל דווקא ייפגע. אז מדוע זה לא קרה? דירוג האשראי הוא סולם שבו חברות האשראי מדרגות את יכולת החזר החוב של המדינה. אחת הסיבות לכך שיכולת זו של ישראל לא נפגעה, היא חוסנו של השקל, שהפך בשנים האחרונות למטבע החזק בעולם. רבים מאיתנו אולי לא יודעים שכמעט רבע מהחוב של המדינה, אגרות החוב נקובות בדולר ובאירו, וכשאלה יורדים ב-10% בשנה, כפי שאכן קרה, החזר החוב הזר נשחק, כלומר יחס חוב תוצר יורד. האנליסטים של חברת הדירוג כתבו בהחלטתם כי יחס חוב תוצר של ישראל צפוי להישאר מתחת ל-60% למרות את רחבות הגירעון התקציבי. גורם נוסף שהשפיע על יכולת החזר החוב של המדינה הוא קצב הצמיחה של ישראל, שהוא הגבוה ביותר בעולם המערבי, מלבד אירלנד. בחברת S&P מעריכים כי כלכלת ישראל תצמח בשיעור ממוצע של יותר מ-3% עד שנת 2022. המשמעות היא שהכנסות המדינה ממיסים צפויות להמשיך לצמוח. בעשור האחרון, התוצר הלאומי של ישראל גדל ביותר מ-55%, ושיעור האבטלה נמצא בשפל היסטורי. כלכלני החברה כתבו גם כי ביצועי ייצוא חזקים ופיתוח מתמשך של מאגרי הגז הטבעי תורמים למעמדה החיצוני של ישראל.
עם זאת, מזהירים האנליסטים של חברת הדירוג מפני הגירעון המתרחב וכן סיכונים גיאופוליטיים. חבר הכנסת מרגי, יכול להיות שהחברים בחברות דירוג האשראי, הם רואים דברים טובים יותר בפוליטיקה הישראלית, והם גם מחמיאים יותר לכחלון, שבסך הכל איבד את עולמו הפוליטי בשנה, שנתיים האחרונות, גם מנדטים וגם בדרך לפרישה. הם רואים פה משהו שהוא הרבה יותר אופטימי. תראה, אני הייתי שר בממשלה 32, 2009-2013. היינו במרומי ה-70, אני לא טועה, 78% יחס חוב תוצאה. אף אחד לא האמין שאנחנו נגיע לרמות של ה-60. אנחנו פשוט הזיכרון שלנו קצר. יש הרבה גורמים לחוזק של הכלכלה הישראלית, הפער בשערי החליפין, הכל טוב ויפה. יש גידול בהכנסה הפנויה של אזרחי מדינת ישראל. עם הפערים ועם הזה, יש גידול בהכנסה. החברה הישראלית היא חברה צרכנית, מניעה את גלגלי המשק שלה. יש מלחמה בשוק השחור, יש יותר הכנסות מגביית מיסים. יש פרמטרים רבים. אנחנו רואים ירידה בהכנסות ממיסים. בסדר, הכל, כשאני מדבר איתך, גם האנליסטים מסתכלים לאורך, לא שנה אחת ומורידים את הגרדה. יכול להיות שקצת כמו שעומרי אמר קודם, יכול להיות שצריך להתייחס לשנה האחרונה הרבה יותר ברצינות. ושגרעון, חריגה מיד גרעון היא לא אסון, אם לוקחים את זה לכיוון של תשתיות, ולא מחלקים את זה לקבוצות לחץ במשק. אבל אני לא הייתי רוצה שיבואו וישפטו את הכלכלה הישראלית בתנודות של מה קרה השנה ובום. יש מגמות ובודקים אותם לאורך זמן, ויכולים לעשות גם לחברה הישראלית, למשק הישראלי נו-נו-נו, על ידי זה שלא מרימים. שמה שקרה השנה זה חתיכת נו-נו-נו. שלוש מערכות בחירות בתוך שנה, זה סימן הזרה מצלצל בוהק. אתה יודע, לא יאמרו לך את זה בשמחה, אבל אגף התקציבים באוצר מאוד מרוצה, גם עם מערכה רביעית. למה? יש תת ביצוע. רגע, תן לי. א', יש את הביצוע של משרדי הממשלה, מהלכים אימים על חשבי המשרדים. זאת אומרת, במשרד האוצר לא נבלים מבחינות שלישיות, לא נבלים, לא נבלים. ואני אומר לך, 2020, התקציב, גם אם תהיה ממשלה, התקציב יבוא לידי ביטוי לקראת החצי השני של השנה, שחלק גדול מהדברים לא יבואו לכלל ביצוע. כי אתה אומר שהפקידים של משרד האוצר הם חיים עם זה היטב. אני לא אומר שהם רוקדים משמחה, הם לא נבלים. ואני אומר לך גם שהם גם לא נבלים מהגירעון, וטוב שהם מהלכים עלינו, הם מרימים את זה. בוא, אנחנו קבענו את יעד הגירעון. אנחנו בשנים האחרונות הורדנו אותו, לעומת שנים עברו, אנחנו יודעים לחיות. הזעזוע, הבור... אפשר לקבוע 2.9 ואפשר לקבוע נתון אחר, אבל ביעד צריך לעמוד. לא, לא. תשמע, היעד נקבע כדי שלעיתים, ולרוב עברנו אותו. כשהיו שנים שהיו מבורכות על זה, לא עברנו אותו, אבל אני לא קונה את זה, ואני מסרב, מה לעשות? ממען להיכנס לפחדים שמשדרים לנו ממשרד האוצר. המדינה יכולה להתמודד עם זה. ממשלת ישראל הוכיחה במשברים הקשים ביותר, ידע, גם ב-2003, ידע, כשבאמת איבדו את הרסן, הביאה, אנחנו חברה חזקה, ממשלה שמושלת. שני דברים קצרים. אז קודם כל, אני לא מסכים עם זה שבמשרד האוצר כל כך שמחים מהבחירות האלה, אמנם זה ממתן את ההוצאות, אבל החלוקה של ההוצאות היא לא בהכרח אידיאלית. היא לא, כמו שרואי אמר, היא לא על תשתיות, היא לא על חינוך. היא אף פעם לא אידיאלית מבחינת. זה גם נכון. ונקודה שנייה, יעד גירעון אמנם נקבע על ידי הממשלה, אבל הוא בהתאם למה שמצפים איתנו הגופים הבינלאומיים. ורק עוד דבר אחרון בהקשר הזה, ודווקא לא נדבר על האבטלה הנמוכה והדברים האלה, אלא דווקא על הפן הפוליטי. אנחנו אומרים שהממשלות יודעות לכנס את הגירעון, זה נכון. אבל אנחנו מדברים על הבחירות הבאה, הממשלה הבאה שתקום כנראה תהיה לאיזשהו כיוון, אלא אם כן תהיה ממשלת אחדות בסופו של דבר, כנראה תהיה ממשלה צרה לאיזשהו כיוון. זה בדיוק המקום לבדרך כלל סחטנות פוליטית. כדי שהגרון הזה יתכנס, צריך לוותר על הסכמים קואליציוניים, צריך להסכם לקיצוצים בקצבאות, בתקציבי החינוך, בתקציבי התשתיות, בהרבה תקציבים. והיו דברים מעולם. והיו דברים מעולם. האם הפוליטיקאים שיודעים שהכל שלהם יכול להפיל ולהרים ממשלה, והמועמדים לראשות הממשלה שיודעים ש... הקול של אותו חבר כנסת יכול אולי להוציא אותם או להכניס אותם למשפט? אז אני אתן לך תפירת הרגעה. אני הייתי חבר גם בממשלה וגם בקואליציות, שהסכמים קואליציוניים היו די נדיבים, והאילוצים אילצו, אולי מומשו
45% מההסכמים הקואליציוניים. אמרתי לך, אנחנו ממשלה שיודעת, ממשלות פה בישראל יודעות למשול, כן. וידעו והוכיחו לנו שגם מצבים... ורק נגיד כל... שהשנה הגירעונית הזו, או השנתיים הגירעוניות האלה, וזה אולי אחד הדברים הכי מעצבנים, לשמחתנו לא היה מבצע צבאי גדול, לשמחתנו לא היה משבר צבאי גדול, אלה כלכלית... היו שנים כלכליות טובות, שישראל סיימה אותם בגירעון בגלל חוסר אחריות וקצת שחרור של הרסן. אנחנו לנושא הבא. הישראלים, כך מתברר, גילו את מהפכת מוצרי הצריכה הקטנים באמזון. אני אעיד על עצמי, קניתי תבליות למדיח, וקניתי גם שמפו ואיזה דאודורנט. הגעתי ל-49 דולרים, ואמזון שלחו לי את זה בחינם. אומרי, אנחנו מדברים הרבה על המלחמה של הישראלים ביוקר המחיה, ועם המשלוח חינם ומהפכת האונליין, תשמע, אנשים כבר לא מוכנים שיקראו אותם יותר ברשתות הפארם. תשמע, אני חושב שמעבר למחיר הנוחות, שבקנייה באינטרנט, והיום כשגם המשלוח, מה המגבלה הכי גדולה שלנו הייתה בעצם המשלוח המאוד מאוד יקר. ברגע שהמשלוח ריאלי, אפשרי, אפילו בחינם, אנחנו מבינים כמה הנוחות של להזמין באינטרנט, כמה היא גדולה. ואנחנו גם מבינים כמה שחטו אותנו, זה על סכיני גילוח, זה על חיתולים, עכשיו זה מאוד רלוונטי עבורך. הדברים האלה יש להם משמעות, ופתאום הישראלים אומרים, תקשיבו, אנחנו התרגלנו כשבחול היינו בטארגט, בקוסקו, היינו מורידים שם עדפים שלווים, עכשיו אנחנו עושים את זה באמזון. אז תראה, אז אני חייב להגיד שכשאני הייתי בארצות הברית השנה, אני כבר קוסקו וזה, זה לשנים קודמות. זה לחלשים. זה לחלשים. אני הייתי על אמזון, ואתה הכל מקבל עד לדלת תוך 24 שעות, הכל מאוד נוח, הכל מאוד מאוד נגיש, אפשר להחזיר הכל הרבה הרבה יותר נוח מכל רכישה אונליין שיש היום בארץ, ו... התקווה היא של שם גם נתקדם בסופו של דבר. ישראל בסך הכל מתקרבת עוד רבע צעד אולי לעולם המערבי במובן הזה של רכישות אונליין, וזה לדעתי המלחמה באמת הדרך הכי יעילה להתמודד עם יוקר המחיה. חבר הכנסת מרגי, עכשיו אנחנו שומעים את הברונים השודדים, היבואנים הבלעדיים שהביאו לנו פה הרבה מאוד מוצרים, הם אומרים, תקשיבו, סליחה, זה פוגע בנו, אנחנו דורשים למסות יותר, אנחנו רוצים שיתחילו לעשות גם רגולציה על המוצרים האלה, מפני שזה כואב להם בכיס, שפתאום גילו איך גנבו אותם בעשרות, שלא נאמר לפעמים מאות אחוזים, על חלק מהמוצרים פה. אם אתה שואל אותי, אם הממשלה ואנחנו, כמעצבי מדיניות, צריכים להעדיף את הכלל מאשר קומץ קטן. עם כל הכבוד להם, אם הם היו מתנהלים בצורה לא חזירית וסליחה על הביטוי, ולא מוכיחים לנו שפערי התיווך הם אסטרונומיים, ושאפשר ליכול... אני לא חושב שאמזון עושה את זה וולונטרי. הוא מרוויח ושרשרת המזון, ושרשרת המזון עד אליו כולם מרוויחים היטב, ואתה יודע מה, השמיים לא נפלו, אז שלא ילכו עלינו אימים, ואם יסגרו או יחסלו את העסק כמה יבואנים, אף אחד לא ירגיש בכך. אתה יודע שבכנסת הבאה, בממשלה הבאה, ויש להניח שאתם תיקחו בחלק, הם יבואו פה עם לובי חזק מאוד, מפני שהם חוטפים עכשיו חזק מאוד כשהישראלים מגלים שמחיר של סכין גילוח, ולא נגיד את המותג הספציפי שמוכרים פה ב-60 ו-70 שקלים, אתה קונה באמזון ב-7 דולרים לכל היותר, ומישהו מביא לך אותו עד הבית. הם יהיו פה במסדרונות הוועדות. מסתכל להם בפרצוף, לומר להם את האמת. הם יכולים להרוויח, יכולים להתקיים עם פער תיווך לא חזירי. אומרי, זו מהפכה של ממש. זה קצת עבר מתחת לרדאר, אנחנו מדברים גם על המון נושאים, זה יודע, זה התחיל לכל מיני פיצ'יפקס מסין, כן, אבל קונה כל מיני... חייבים, רק משפט אחד, אני חושב, זה בא ביחד עם האמון הרב. החברה הישראלית הייתה חשדנית בהתחלה. משהו שאני לא נוגע, לא בודק, אין לי שליטה. ברגע שהם שידרו אמון, היו מוכנים להחליף, תחזיר את המוצר, תקבל. אני כבר לא מדבר על זה שהמחיר יותר נמוך והאריזות יותר גדולות. אמצעי גבייה מאובטחים. אמצעי גבייה מאובטחים. זה נגיש, ואני אומר לך, אנחנו שמדברים על מעמד הביניים. זה משרת את מעמד הביניים, שלא נדבר על השכבות החלשות. בצורה, מידיעה אישית, אני אומר לכם, שזה הפך להיות באמת מהפכה. לישראל יש איזשהו יתרון של השכונתיות הזאת שלנו, גם הרשתות החברתיות, וגם באמת בשכונות של, הנה, אני הזמנתי מוצר, הוא טוב, אתה יכול להזמין אותו מחר, ואתה רואה שאני מפרסם בפייסבוק, סקלו מה קניתי. אני קניתי תבליות במדיח, האמון הזה הוא לא בין החברות. נתתי את זה למישהו אחר, הייתי צריך להגיע לרף המשלוח של 49 דולרים. כן, כן, לפעמים אתה... העוד שופצ'יק הזה שווה. אגב, אני חייב להגיד בהקשר הזה שבאמת אנחנו הולכים לראות לחץ אחרי הבחירות הבאות, אז אחת הטענות שלהם היא למשל, הפטור ממס עד 75 דולר. אחת הדעות הלא פופולריות שזכיתי עליהן הכי הרבה לביקורת היא לי,
שאמרתי, כן, אולי צריך לבטל את הפטור הזה, הרי בסוף זה באמת פטור לא הוגן, אבל אני אגיד ככה, גם אם יבטלו את הפטור של ליווי אישי עד 75 דולר, עדיין משתלם. אז זכו לי עוד 2 שקלים לסכין גילוח, ברור. אני מוכן לשלם את המס הזה, זה הוגן. זה פשוט לא יאומן איזה מחירים אנחנו שילמנו פה לאורך שנים, ועכשיו אנחנו מקבלים את זה לפרצוף. אנחנו רוצים להספיק עוד נושא אחד, הנושא האחרון, ואנחנו לנושא הבא. כמו שתמיד רציתי, יש לי עבר ככה צבאי נורא חזק, גם סבא שלי, גם אבא שלי. בהתחלה זה לא בטוח אם אני אתגייס או לא, כי יש לי בכליה ופרופיל שלי לא כל כך אפשר את זה, אבל עשינו עוד פעם בדיקות חוזרות ובאמת היה לי נורא חשוב לעשות את זה. כי יש לי הרבה השפעה בידיים, אני רוצה לשמש באמת דוגמה לנערים ולנערות להתגייס. זה היה מאוד מאוד חשוב לי. ברכות לכוכבת נועה קירלי, הצטרפה לכוחות הביטחון והתגייסה לצהל, מיד אחרי זה חתכה לתאילנד לאיזה תקופה לחופשה. יעקב מרגי, זה כל הישראבלוף במיטבו, הצבא לא צריך את נועה קירלי. הצבא לא צריך כנראה גם את החרדים שמתעקשים לגייס פה, הוא לא צריך גם הרבה מכוח האדם הנשי שמגייסים. אבל נחזור, נוח לי לדבר על נועה קירלי, לא נמנע משומע המוזיקה הזו, אבל מה אנחנו דורשים ממנה? לו יצויר שמבחינה אובייקטיבית, היא הייתה אומרת שאני רק נטל. הידועניות שלי תפריע לכם, אני זה כמה... מה הייתה החברה הישראלית עושה לה? כמה היינו מחטטים לה ושופטים אותה? לא יודע, בר רפאלי עשה את זה, לא ראיתי שהיא בדיוק... לא, היא חטפה. חטפה ביקורת, אני זוכר בזמנו, אפילו מירי מזכיר. בדובר צהל אמרו שנועה קירל קיבלה מסלול טאלנט. אני לא יודע, אני הייתי בצבא, הייתי גם במילואים. גם אני הייתי, אני הייתי בשירות מלא 36 חודש. לא הייתי טאלנט, אבל מה לעשות? כל עוד הצבא מאפשר, ויש מסלול לידוענים, לספורטאים, לאמנים, ברגע שיחליטו שלא. אתה התגייסת, קיבלת חופשה בתאילנד אחרי זה? התרגילה שלי, מדדו לי אותה בשעות, לא בימים, 4 ימים, מתקלית, רגילה מתקלית. אם אני אתקיל אותך ואבקש שיר אחד של נועה קירל שאתה אוהב במיוחד? לא מכיר. הבנתי. אומרים מילמן, תשמע, יש משהו בכל השיח הזה, ואני מבין גם את הבעיה של חבר הכנסת מרגי, מפני שתמיד אומרים, הם חרדים, חוק הגיוס וכו' וכו'. אבל צריך להגיד, צהל לא צריך את כוח האדם הזה, ואולי גם צריך בפברואר 2020 להתחיל לדבר ברצינות על צבא מקצועי, כזה שלא מגייסים את כולם רק לשם הנראות. תראה, אני חייב בהקשר הזה להתייחס רגע לאוכלוסייה אחרת שלא ציינת. לא בדיוק אוכלוסייה, אבל השירות הצבאי החל מעוד חצי שנה, מתקצר בחודשיים. וגם את זה חשפו אתמול בוויינט, גם את זה הצבא עדיף למסמס. לא לספר למתגייסים החדשים שהם הולכים לשרת 30 חודשים. כלומר, גם אלה שכבר מתגייסים את החודשיים האלה, הוא לא הסכים לשחרר להם. הצבא לא צריך את כוח האדם הזה, אז עם כל הכבוד לקור ההיתוך של בן גוריון, הוא לא צריך את כל כוח האדם הנשי, הוא לא צריך גם את החרדים. יש לזה אולי כל מיני יעדים חברתיים אלו ואחרים. אבל הוא לא צריך את כוח האדם כלכלית. תראה, אני מסכים שהגיע הזמן לפחות לשקול צבא מקצועי ולהבין באמת את היתרונות והחסרונות שלו, כי על זה יש איזשהו טבו בישראל ולא באמת עושים בחינה מעמיקה של הנושא. וזה חבל וזה עולה לנו הרבה כסף. אגב, אני חייב להגיד שבהקשר הזה, דווקא להעסיק או לגייס את נועה קירל זה לא בהכרח שלילי, כי היא אמרה את זה בעצמה. היא משמשת בסוף מודל, ואם כמודל היא אפילו לא תגרום לעוד נשים וגברים להתגייס, אלא טיפה תחזק אצלם את המוטיבציה, אצל אלה שגם ככה כבר מתגייסים ובאס עליהם, אז זה לא כל כך רע. עכשיו, אני חושב שממקום של נראות, לשחרר לחופשה באותו רגע, כן או לא, או צריך קצת לחשוב על זה יותר טיפה יותר שכל. אבל לגבי הגמישות התעסוקתית הזאת של טאלנט, שאני לא יודע, לא בקיא בפרטיה, זה דווקא לא מטריד אותי כל כך. כי גם ככה יש הבדל גדול בין משקית שלישות בקריה לבין לוחם בשריון חבר הכנסת מרגי, עד כמה הדברים האלה, כשאתם, גם במערכת הבחירות הזו, אוכלים הרבה הרבה מאוד אש, הולכים לכם על הראש בכל סוגיית הגיוס וליברמן, כשאתם מסתכלים על הגיוס של נועה קירל, מה, אתם מגחכים ואתם אומרים, נו באמת, מי צריך את כל הדבר הזה? אני לא צריך לגייס את את הגיוס של נועה קירל לצורך, אין ספק שיש הרבה הרבה ציניות לשים את הסוגיה הזו של הגיוס, כי אני חושב שהתקדמנו כברת דרך, ואם היינו ניגשים לסוגיה הזו, לא בציניות ולא לעשות הון פוליטי, אני חושב שיכולנו להביא תוצאות טובות יותר מבחינת הצבא, ולטווח הרחוק הייתה גם התגייסות של החברה החרדית מטעמה. השיח המתלהם הזה יוצר מצב של אנטיגוניזם, של כפי שאמר,
עומרי, נכון? עומרי, שלא נעשים בחינות אמיתיות של... צבא מקצועי, שמישהו התחיל לבדוק פה צבא מקצועי, לא אמרנו אם לעשות או לא, אבל לפחות לבדוק. לבחון, חבר הכנסת יעקב מרגי, עומרי מילמן, תודה רבה לשניכם. אנחנו מסכמים את המדע, תודה לטלבו סידן על התרגום לשפת הסימנים. אל תשכחו, לעקוב אחרינו גם בדיגיטל, מזכירים לכם, כל תוכניות המדע נגישות עבורכם בכל זמן, בכל מקום, מכל מכשיר, בעיקר בפיד ערוץ הכנסת ביוטיוב, עוד כנסת, עוד פוליטיקה, עוד כלכלה, גם בשבוע הבא. ניפגש.